העץ הנדיב. אבא? מאת של סילברסטיין. מה נתחיל לקרוא? העץ הנדיב. פעם אחת היה עץ, והוא אהב ילד קטן אחד, וכל היום הילד היה בא ואוסף את העלים של העץ ועושה מהם כתרים ומשחק במלך היער. הוא היה מטפס על הגזע הוא מתנדנד לו על הענפים. איפה הילד? נכון. איפה ילד? ואוכל תפוחי עץ. איפה ילד? הילד אולי למעלה על העץ. הוא אוכל למעלה על העץ תפוחי עץ, את לא רואה אותו. והם היו משחקים במחבואים. נכון, זה הילד כאן. וכשהילד היה מתעייף, הוא היה נרדם בצילו של העץ. איפה הילד ישן? נכון. תסתכלי על הספר. והילד אהב את העץ. הוא אהב את העץ מאוד מאוד, והעץ היה מאושר. אך הזמן חלף לו, והילד הלך וגדל, ולעיתים קרובות העץ נשאר לבדו. ואז הילד, כן זה הילד, בא יום אחד אל העץ, והעץ אמר, בוא ילד, בוא תטפס על הגזע שלי, תתנדנד על הענפים ותאכל תפוחים ותשחק בצילי ותהיה מאושר. אני יותר מדי גדול בשביל לטפס ולשחק, אמר הילד. אני רוצה לקנות דברים ולעשות חיים, אני רוצה קצת כסף. אתה יכול לתת לי קצת כסף? אני מצטער, אמר העץ, אבל אין לי כסף. יש לי רק עלים ותפוחים. קח את התפוחים שלי, ילד, תמכור אותם ותהיה מאושר. ואז הילד טיפס על העץ וכתב ממנו את התפוחים ולקח אותם איתו, והעץ היה מאושר. אבל הילד הלך, זה הילד, הוא גדל, אבל הילד הלך ולא חזר הרבה זמן, והעץ היה עצוב. ואז יום אחד הילד חזר, והעץ רעד מרוב שמחה, ואמר, בוא ילד, תטפס על הגזע שלי, ותתנדנד על הענפים, ותהיה מאושר. אני יותר מדי עסוק בשביל לטפס על עצים, אמר הילד. אני רוצה בית שיהיה לי חם, הוא אמר. אני רוצה אישה ואני רוצה ילדים, בשביל זה אני צריך בית. אתה יכול לתת לי בית? אין לי בית, אמר העץ. היער הוא ביתי. אבל אתה יכול לקצץ את הענפים שלי ולבנות בית, ואז תהיה מאושר. הילד קיצץ לעץ את ענפיו ולקח אותם איתו לבנות את ביתו. תראה את כל הענפים שהוא קיצץ לעץ. והעץ היה מאושר. אבל הילד הלך ולא חזר הרבה זמן, וכשהוא חזר, העץ היה כל כך מאושר שבקושי הצליח לדבר. בוא ילד, הוא לחש, בוא תשחק. אני יותר מדי זקן ועצוב בשביל לשחק, אמר הילד. אני רוצה סירה שתיקח אותי הרחק מכאן. אתה יכול לתת לי סירה? קרוט את הגזע שלי ותעשה לך סירה, אמר העץ. כך תוכל להפליג למרחקים ותהיה מאושר. והילד
כרת לעץ את הגזע, ובנה לו סירה והפליג למרחקים. והעץ היה מאושר, אבל לא מאושר ממש. הוא לא היה ממש מאושר. ואחרי הרבה זמן הילד חזר שוב. אני מצטער ילד, אמר העץ, אבל לא נשאר לי שום דבר לתת לך. התפוחים שלי כבר אינם. השיניים שלי יותר מדי חלשות בשביל תפוחים, אמר הילד. הענפים שלי כבר אינם, אמר העץ. יותר לא תוכל להתנדנד עליהם. אני יותר מדי זקן בשביל להתנדנד על ענפים, אמר הילד. הגזע שלי כבר איננו, אמר העץ. לא תוכל לטפס. אני יותר מדי עייף בשביל לטפס, אמר הילד. אני מצטער, אמר העץ. הלוואי שיכולתי לתת לך משהו. אבל לא נשאר לי כלום. אני סתם גזע כרות, זקן. אני מצטער. אבא? כן, חומות של לפני. אני לא צריך הרבה עכשיו, אמר הילד. רק מקום שקט לשבת ולנוח. אני עייף מאוד. אם כך, אמר העץ, וזקף את עצמו כמה שרק הצליח, אם כך, גזע כרות זקן הוא כן טוב בשביל לשבת ולנוח. בוא ילד, שב לך ותנוח. והילד ישב. הוא ישב על הגזע. הוא כבר איש זקן, הוא כבר לא ילד צעיר. אוקיי, נעביר דף. והעץ היה מאושר. סוף.